עכשיו אנחנו עם מחאת העצמאים בצל משבר הקורונה, מחאה שתתקיים מחר, עצרת בכיכר רבין, בצורה מעט שונה, מחאה בצחוק או מחאה של קומיקאים שמשלבת מופע סטנדאפ מחאתי. נמצאים איתנו שניים בעניין הזה, יהודה מסינגר, שלום, ערב טוב לך, ודני בטיטו, אתם מראשי המחאה ומארגניה. נתחיל אולי איתך, יהודה, תסביר לי מה זה אומר מחאת סטנדאפיסטים, למה דווקא סטנדאפיסטים? כבר תקופה ארוכה, אני מדבר על שבועות וחודשים, שאנחנו מרגישים שמקבלי ההחלטות פשוט צוחקים עלינו. העסק לא מנוהל. אנחנו נמצאים במשבר למעשה הקשה בתולדותינו, ואותה זו שאמורה להחזיק בהגה הפעילות ולהוציא אותנו מהמשבר, פשוט לא מנהלת. הממשלה לא נפגשת. התקציב לא קיים. העסקים מתרסקים, עשרות אלפים, 800 אלף מובטלים, ואותה ממשלה בציניות על שיקולים פוליטיים, כן. אנחנו אגב לא אנשים פוליטיים ולא מפלגתיים, צוחקת על כולנו. כשיש כל הזמן את ההתלבטות הזו, כי מצד אחד כן פתחו כמעט הכל עכשיו עם הגל השני, אנחנו רואים את המספרים מאמירים, ואני מניחה שגם אתם מבינים כל הזמן את השיקול הזה שבין לפתוח הכל לגמרי לבין לנסות להשתלט על מה שקורה פה מבחינת המספרים. אנחנו מבינים לגמרי, והשיקולים חייבים להיות מקצועיים. יש צוותים מקצועיים לכל עניין ודבר. אני למשל איש עסקים, אני יזם, אני בא מהעולם הכלכלי, כנ"ל גם דני. יש אנשים שמבינים בזה, תנו להם להחליט. ברגע שקבלת ההחלטות נגועה בשיקולים פוליטיים, וזה מה שמכתיב את ההחלטה, למעשה אותה ממשלה משחקת בגורל של כולנו, כן. גם בריאותית, גם כלכלית. אז דני, הולכים באמת להגיע הרבה סטנדאפיסטים להפגנה הזו? יש לדעתי 8 סטנדאפיסטים שיופיעו, יהיו גם כמה נואמים. אנחנו בעצם רוצים להעביר מסר גם בצורה שונה, בקטע הזה של לצחוק מכל הסיפור, אבל גם להעביר את המסר בהחלט. באיזה קשיים אתה נתקע עכשיו בתקופה הזו של הקורונה? אני לא עובד בתחום שלי כבר מאז פרוץ המשבר. אני מכיר עוד הרבה אנשים שהם במצב דומה ואפילו חמור יותר, ואני חושב שהגיע הזמן לעשות מעשה. צריך לזכור, ליטל, שעשרות אלפים, כמו שדני מתאר, גם אצלו, גם אצלי, גם אצל חברנו, עשרות מהעסקים האלה קרסו פשוט בגלל אוזלת היד של מקבלי ההחלטות. אז כשאתה אומר באמת, דני, שאתה לא עובד מבחינתך, היית מה מציע לממשלה לפתוח? אני לא יודעת מאיזה עסק אתה מנהל, אבל היית מציע לממשלה פשוט לפתוח הכל? אני חושב שצריכה להיות אופציה. זאת אומרת, כשאתה בא וגוזר גזירות, אז בעצם אתה צריך לתת גם פתרונות מנגד. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, יש פה נניח סגר בלי פתרונות. אתה רוצה סגר, תסגור, אבל תן לאנשים לחיות. השיקול, כמו שאמר דני, השיקול צריך להיות מקצועי. אם צריך לבצע סגר מבחינה בריאותית, בסדר. מהצד השני, בואו, תזרימו את הכסף לעסקים. תאפשרו לאנשים לחיות בתקופה הזאת. כשהכסף שזרם עד עכשיו, אתם אומרים, לא הספיק, לא היה... לא רק שהוא לא הספיק, התוכניות הם אחד, היישום זה שתיים. יש פערים אדירים בין התוכנית, שגם היא השתנתה עם הזמן, ולאט לאט הקשיבו למחאה שלנו, לבין היישום, שפשוט לא קורה ולא מנוהל. ולכן אנחנו פה. ולכן אנחנו בכיכר רבין. כן, אז אתם עם המחאה הזו מחר בכיכר רבין בערב, עם מופעים של סטנדאפ. יהודה ודני, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. תודה, ליטל.